ואותיי ורבותיי, ילדים ילדות, כתבתי לי את זה, כי זה כבוד ענק בשבילי לעמוד עם בן אדם כזה על אותה במה, על אותו פה שטח. אני רוצה שתקבלו במחיאות כפיים, רגע, את פרופסור עידן סגב, מנהל המחלקה לנאירויולוגיה באוניברסיטה העברית והמנהל המדעי של פרונטירס, מדע לצעירים. אני כבר פגשתי אותו, הוא הסביר לי דברים שגרמו לי להבין אפילו יותר טוב את מה שאני עושה. חברים, מחיאות כפיים אדירות לעידן סגב. בוא לפה עידן. אהלן יקירי, מה שלומך? חכה, אני אסדר לך מיקרופון. או, הנה, יש לך שמה? הנה, יביאו לך. בבקשה, אני, מה נשמע? בסדר, תודה אחרי. אנחנו כבר נפגשנו ודיברנו, ואתה תספר להם עכשיו מה שאתה הסברת לי, אוקיי, על הפעילות של המוח שלנו, מה קורה לו, בזמן שאני עושה קסמים ובכלל, ואם אתה צריך דוגמאות, אני יושב פה בפינה בשקט, אתה רק תעשה לי טק, ואני מופיע. אני אתן לכם הרצאה, ואז אנחנו נתקשר בינינו, בסדר? אני פה, איתך. אוקיי, אז אפשר להעביר את זה, יופי. אז כבר פגשתם אותי קודם, ואני לא הולך לדבר יותר על פרונטירס עצמו, אבל קודם הזכרתי את המנהלים ואת האחראים, אז הנה הם נמצאים איתנו פה באולם, ואנחנו נמשיך הלאה ונדבר קצת על המוח. אז הנה הדוגמה של המאמר שדיברתי עליו קודם. אתם זוכרים שהזכרתי שהיה מאמר שכתבתי אני יחד עם שותף בשוויצריה על המוח הגדול, והנה הילדה כאן, אתם רואים בצד שמאל או בצד ימין שלכם למטה, אייבי בת ה-11, שהיא אנונימית, וזה הזמן להזמין אתכם להירשם לאתר שלנו בארץ ולרצות להיות סוקרים צעירים. או ברמה של כיתה אנחנו עושים את זה, או ברמה של אדם בודד. אז אנחנו רוצים שתירשמו ותהפכו לסוקרים צעירים, נשלח לכם מאמרים, כולל מאמרים של חתני פרס נובל שאנחנו היום כותבים, כדי שתהיו סוקר צעיר. אז אני רוצה להסביר לכם מה היה במאמר הזה שגרם לאייבי בת ה-11 לדחות אותו פעמיים, כמו שאמרתי קודם, ואני רוצה להסביר לכם את העניין הזה של מה אנחנו היום מנסים, הנרי מרק רמפו ואני וקבוצה גדולה, לבנות מודל ממוחשב של המוח במחשב, לחקות את המוח במחשב. אז אם אתם מסתכלים על מילימטר מעוקב, זה גודל של ראש של סיכה, בתוך קליפת המוח של עכבר, אתם רואים רקמה כזאת. היא קצת מדוללת פה בשביל שתראו את התאים הבודדים, הנה תא עצב אחד, תא עצב שני, תא עצב שלישי, ואתם רואים את הג'ונגל העצום הזה שנמצא כאן, בתוך מילימטר מעוקב אחד קטנטן של קליפת המוח של עכבר. לכם יש הרבה מילימטר מעוקב, יש לכם הרבה מאוד תאים, אבל הם נראים כמו ג'ונגל כזה, כמו ששולמית אמרה, קשה לבנות את הג'ונגל הזה בהדפסת איברים. אתם לא כל כך רואים טוב עכשיו כאן, אבל על גבי המבנה הזה של הרשת העצבית, בתוך פרויקט המוח הכחול, אנחנו גם יכולים לבנות את הפעילות, לא רק את המבנה, אלא את הפעילות החשמלית והכימית שמתרוצצת על גבי המבנה הזה. עוד מעט תראו, אולי אפשר טיפה להחשיך קצת פחות אור על המסך, אז אפשר יהיה לראות יותר מה קורה על המסך. אתה יכול לסדר לי את זה טיפה? קצת להחשיך כאן מקדימה. אוקיי, אז כאן יש רשת שהייתם עוד מעט, הייתם צריכים לראות, אני עוד אריץ את זה עוד שנייה שוב, אם אני אצליח להחזיר את זה שוב, וכאן אתם יכולים להסתכל פה, ומדי פעם לפעם, אתם רואים את הפעילות, אתם רואים את התא הזה נדלק ונדלק ונדלק ונדלק, ההדלקה הזאת זה פולס חשמלי. פולס חשמלי, פולס חשמלי, פולס חשמלי, פולס חשמלי, והרשת האנטומית הזאת, המבנית הזאת, גם פועלת חשמלית, אני אדבר על זה עוד רגע. אז זה מה שקורה בביולוגיה, ואנחנו במחשב רוצים לדמות את זה, לחכות את זה, לבנות רשת עצבים במחשב, שתתנהג כמו במוח של העכבר, וגם בעתיד כמו במוח של האדם. אז אני רוצה רגע להשמיע לכם בפועל, מה קורה כשאני לוקח אלקטרודה, מכניס אותה לתוך המוח של העכבר, קליפת המוח מתחת לגולגולת של העכבר, והאלקטרודה הזאת נגיד רושמת את הפעילות החשמלית בתא עצב המסוים הזה. הנה באחד מהם והשני והשלישי, היום אנחנו יכולים להכניס אלקטרודות, הרבה מאוד אלקטרודות, אולי שמעתם את הדבר החדש של אילון מאסק שהמציא טכנולוגיה חדשה שאפשר להכניס למוח ולרשום מהמון המון 10,000 תאים בו זמנית. אז איך נשמע תא עצב אחד בודד במוח שלכם? בואו נראה אם אני אצליח להפעיל את זה. פעילות חשמלית של תא עצב אחד בודד, תוך כדי זה שהמוח עושה משהו. אוקיי? זה מה שקורה לכם במוח ברגע זה. יש לכם 100 מיליארד, 1,000 מיליון כפול 100, 100 מיליארד תאי עצב, וכל אחד עכשיו באופן ספונטני או באופן מכוון יורה את הפעילות החשמלית הזאת. אז אין לכם במוח תמונות,
ואין לכם במוח צלילים, אלא יש לכם במוח אותות חשמליים וכימיים שמייצגים את העולם בחוץ, וזה מה שאנחנו מנסים להבין. איך הרשת העצבית הזאת, שנמצאת אצלכם או אצל העכבר במוח, מייצגת את העולם לא על ידי סרטים, כי אין סרטים במוח, ולא על ידי צלילים, אלא על ידי פעילות חשמלית וכימית שמייצגת את הדברים האלה בעולם. אז הרעיון שלנו, וזה מה שניסיתי להסביר לאייבי בת ה-11, היא לבנות בשביל לתאר את הפעילות החשמלית במוח, אנחנו רושמים משוואות מתמטיות, הנה אתם רואים כאן את המשוואות, אני לא הולך להסביר לכם עכשיו את כל המשוואות, אבל העיקרון צריך להיות מאוד ברור. אם יש לנו פעילות חשמלית במוח, ואנחנו מבינים מפיזיקה מה זה חשמל, אז אני באופן עקרוני יכול לכתוב משוואה חשמלית, שבה מופיעה בטריה, ומופיע קבל, ומופיע נגד, ומופיע מתח, כן? אז זאת משוואה מתמטית, שיש בה אלמנטים חשמליים, קבל, נגד וכך הלאה, ואם כתבתי את המשוואה נכון, אז אני אמור להיות מסוגל במחשב לחכות את הפעילות החשמלית שראיתי במוח. אז זה הרעיון שניסיתי להסביר לאייבי, ואני מקווה שאתם מבינים, שהמתמטיקה, ולכן אני ממליץ לכולכם, ככל האפשר ללמוד מתמטיקה, כי היא הבסיס שבעזרתו אנחנו משתמשים כדי לתאר את העולם הפיזיקלי, אבל גם את המוח. אז זאת המשוואה שאנחנו משתמשים בה, אנחנו רושמים משוואות, ואנחנו מקווים שהמשוואה מתארת היטב את מה שקורה במוח. אז הנרי מרקרם, שהוא פיזיולוג ניסיונאי, שולח לנו פה בארץ את הרישום ממוחו של העכבר, הנה אתם רואים בכתום את הפעילות החשמלית, טק, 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 הספייקים, הפולסים הקטנים האלה נקראים ספייקים, כל הגובה של הדבר הזה זה 10 וולט, זה לא 220 וולט כמו שיש בחוץ, במוח שלכם יש לכם רק 10 וולט, כן? וזה נראה ככה, פולס, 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 זה במוח העכבר, והנה המודל המתמטי במחשב, אחרי שפתרנו את המודל המתמטי במחשב, קיבלנו במחשב את הפולסים הירוקים, שהם מאוד דומים לפולסים הביולוגיים. אז זה מה שנקרא למדל, לבנות מודל מתמטי של תופעה ביולוגית, הכתומה היא הביולוגית, והירוקה היא המודל המתמטי של זה. מקווה שעכשיו הבנתם מה שבגללו נדחיתי פעמיים, של מה זה מודל מתמטי במחשב שמתאר תופעה ביולוגית. והצלחנו, יחד עם הקבוצה בלוזן, עם הנרי והקבוצה שלו, לחכות את הפעילות של כל תאי העצב בקליפת המוח. יש שם 55 סוגי תאי עצב, כל אחד יש לו מוזיקה חשמלית, אחד עושה טה-טה-טה-טה-טה, שני עושה טה-טה-טה-טה, כולם עם אותם ספייקים, אותם פעילויות, רק במבנה אחר, מידלנו את כולם. אחרי שמידלנו את כולם, אנחנו יכולים לבנות רשת חשמלית מפורטת, ממש. הנה מודל מתמטי במחשב שבנינו, ועכשיו היא שאלה אותי, בסדר, אז בשביל מה אתה צריך את המודל המתמטי הזה, אם יש לכם כבר את המוח? הבנתי מה זה לבנות מודל מתמטי, אבל מה אתה לומד מהמודל המתמטי? אז הנה דוגמה למה אני לומד מהמודל המתמטי, שלא יכולתי ללמוד רק מלהסתכל על המוח. אתם רואים פתאום את הגלים האלה, החשמליים. פתאום יש איזו התפרצות חשמלית בתוך המודל המתמטי במחשב, המחשב מתחיל להתפרץ באופן חשמלי וליצור גל חשמלי, זה גל אפילפטי. זאת אפילפסיה במוח. אנחנו רואים אנשים אפילפטיים, אנחנו רואים עכברים אפילפטיים, ואנחנו לא מבינים מה גורם לרשת העצבית פתאום ליצור מין פיצוץ אפילפטי חשמלי כזה. אבל במחשב אנחנו מתחילים להבין את זה. מכיוון שבניתי מודל, חיכיתי במודל, במחשב, רשת עצבית, אני יכול לשנות פרמטרים ולראות מתי נוצר גל חשמלי. כמובן שהמחשב לא מקבל אפילפסיה והיא מתמוטט, כן? אבל המחשב כן מייצר פעילות חשמלית דומה לאפילפסיה, ואני יכול לחקור מחלות, כמו פרקינסון, כמו אפילפסיה, כמו אוטיזם, כמו אלצהיימר, בעזרת מודלים ממוחשבים של המוח. אז זאת מטרת פרויקט המוח הכחול, זה לבנות מודל מחשב ולהבין את המוח בעזרת המודל, מה שמאוד קשה להבין כשאתה רושם ורואה אפילפסיה, אתה לא יודע למה. ואתה רואה פתאום פרקינסון, ואתה לא יודע למה. מה קרה ברשת שנהיית פרקינסון? מה קרה ברשת שנהיית חולה אפילפסיה או אוטיזם? אנחנו מתחילים להבין מחלות בעזרת הפרויקט המתמטי הזה, ולכן מתמטיקה היא בסיס כל כך חשוב, כדי להבין תופעות מורכבות, כמו שקורות לנו במוח. סליחה? למה כחול? פרויקט המוח הכחול נקרא כחול, בגלל ש-IBM, שבו אנחנו משתמשים, מחשב העל, אגב, לא הזכרתי, אבל בשביל להריץ סימולציות, בשביל לחכות מוח, חתיכות גדולות של מוח, צריך מחשב על מאוד חזק. אז יש לנו בלוגן או מחשב עם 100,000 מעבדים, 100,000 פרוססורים, ו-
והוא מחשב IBM, ו-IBM התחיל עם צבע כחול. אז פרויקט המוח הכחול של IBM, כמו ששחקן השח הראשון, המחשב ששיחק שח, קראו לו Deep Blue. Deep Blue היה מחשב שניצח את קספרוב, פרויקט המוח הכחול. חוץ מזה, יש לזה קונוטציות מעניינות מוח כחול, אז שיחקנו עם המילה של מוח כחול, אבל המחשב היה כחול שמשמש אותנו. אוקיי, היום אנחנו מסוגלים למדל רשתות מאוד גדולות, הקבוצה של הנרי מרקם בשוויצריה, בז'נבה, כבר מחכה את כל קליפת המוח של העכבר, יש כאן 10 מיליון תאי עצב, זה המון תאי עצב, והמון המון קשרים ביניהם, המון סינפסות ביניהם, ואנחנו גם מתחילים לבנות חיבורים, בקיצור, אנחנו מתחילים ממש לחכות מוח של עכבר במלואו. בעוד כמה שנים יהיה לנו מודל שלם של מוח העכבר, ואז נרצה לשאול את השאלה הבאה. מה קורה כשאתה נוגע, מה קורה כשחזי, מה קורה כשהסביבה משפיעה עליך? הנה, במקרה של העכבר, הווירטואלי הזה, נוגעים לו בזיפים, בשפם. הנה, נוגעים לו בשפם. איך זה מתבטא במוח? נוגעים לו בשפם. איך זה מתבטא במוח? אמרתי לכם, אין סרטים במוח ואין שפם במוח, אלא יש פעילות חשמלית במוח שמאפשרת לעכבר לזהות בדיוק מה קרה. וכשאתם מסתכלים על העולם, לא רק העכבר, וכאן אני מגיע לחזי, כשאתם מסתכלים על העולם, אתם מקבלים קלט ראייתי, אמנון מספר לכם שהמוח מאבד קלט ראייתי והוא מנסה לחכות את זה במכונה האוטונומית, אבל אני רוצה להראות לכם כמה קצת מן העולם אתם רואים, וחזי, הנה זה מה שאתה עושה לנו, תרגילים מהסוג הזה. אז מה שאתם הולכים לראות זה סרטון קצר אמיתי, מצולם בלי ידיעת המצולמים. הנה אישה שמנסה לקבל אינפורמציה מהפועל הזה, שמרכיב כובע צהוב ויש לו חולצה כחולה, והוא נותן לה הוראות איך להגיע ממקום למקום. ועוד מעט תראו מה קורה, אבל תשימו לב טוב, מה הצבע של האדם הזה, של הכובע שלו ושל החולצה שלו. זה צילום אמיתי שהמצולמים לא ידעו שזה קורה, שימו לב, הם מדברים ביניהם, כן? ואז קורה דבר מעניין. הוא מנסה להסביר לה לאן ללכת, ימינה, שמאלה, למעלה, תלך, תראו מה קורה. עובר מישהו ומתחלף הבן אדם. היא ממשיכה לדבר איתו כאילו לא קרה כלום. למה? מכיוון שאתם מסוגלים, וזה בדיוק מה שעושים לנו קוסמי האשליות האלה, הם מתאים את תשומת הלב שלנו למשהו מסוים, היא לא הסתכלה על הכובע שלו, היא לא הסתכלה על החולצה שלו, היא הסתכלה על דברים מסוימים שניסה להסביר לה, ואתה יכול לעשות המון מניפולציות על העולם, בלי שאתה תהיה מודע לזה, בלי שתשים לב לזה, בלי שתהיה לך תשומת לב, attention לזה. אני רוצה להראות לכם כמה אתם לא מכירים את העולם. אני הולך להראות לכם סרט ועוד סרט, סרט ועוד סרט, סרט ועוד סרט. סנאפשוט אחד, סנאפשוט שני, אחד על השני, ואתם צריכים להגיד לי מה ההבדל בין פעם אחת לפעם שנייה. נותן לכם כמה זמן שאתם רוצים להבחין בין שתי התמונות. זה תמונה ועוד תמונה. אחת, שתיים. אחת, שתיים. זה לא בדיוק אותה תמונה. מישהו רואה איפה יש הבדל? לא קל להבחין, אבל אתם רואים, אתם מסתכלים על הבית. אוקיי? זה לא קל. והנה עוד דבר, וזה הדבר שאני רוצה לספר לכם בעיקר. אתם רואים כאן צורות מאוד מסוימות, נכון? אתם רואים כאן משולש? אתם רואים כאן איזו צורה כזאת, כמו אגס נגיד נקרא לזה, אגס? אבל אין כאן משולש. אין פה משולש. פה אין קו, פה אין קו, פה אין קו. יש כאן רק קווים בפקמנים האלה. הנה אחד משולש, משולש ועוד משולש. אתם, המוח שלכם יוצר מציאות שלא קיימת. המשולש הזה לא קיים במציאות. אתם יוצרים אשליה, ואתם לא יכולים להיפטר מהאשליה הזאת, שאכן יש שם משולש. וזה אחד מהדברים שהמוח מייצר. זה אגב אחד הדברים שגורם לי לא להסכים עם מישהו אחר, כי הוא פירש את הדברים ככה, והיא פירשה את הדברים אחרת. יש לנו מלחמות כתוצאה מהפירושים השונים של העולם. אבל הנה פירוש של העולם, לא קיים שם משולש. אז המוח יוצר אשליות, ובשביל שתכירו יותר איך המוח יוצר אשליות, הנה מאמר של פרונטירס, שתורגם לעברית, על מה קורה במוח, והנה ההסבר שאני לא אכנס אליו, מה קורה במוח כשאתם מייצרים אשליה, כשאתם מייצרים עולם שלא קיים. אז הנה מאמר אחד מה-300 שקיימים כבר בעברית, שמספר לכם על מה קורה במוח. אני רוצה שתסביר לי איך זה עובד בפועל, זאת אומרת, נגיד, אני רוצה לקחת את המשקפיים שלך. אני יכול? בבקשה, אדוני, מה נשמע? הכל בסדר? מאיפה אתה בארץ? מודיעין? גם אני, איפה במודיעין? טוב, נדבר על זה אחר כך, אוקיי.
בכל מקרה, הנה, אלה משקפיים, אוקיי? של הבחור הנחמד הזה שקוראים לו אריאל, נכון? כן. אני לוקח את המשקפיים, אני מניח אותן על הבמה, אתה יכול לצלם את זה? כן? אוקיי. ופשוט מאוד, תראו כסף, איך המסך, איך המסך עובד. דקה. לא, טוב, זה לא... או, כן, או, כן. הנה, הנה, יופי. בסדר. לא כזה קרוב, לא תראה את הטריק, אל תגזיר. אוקיי. לך קצת פתוח. ונגיד אני עושה דבר כזה, כולם רואים משקפיים, אוקיי? ויודעים שמשקפיים האלו, שהם סוג של פלסטיק וזכוכית, ואני פשוט בלי לגעת במשקפיים, עושה אחד, שתיים, שלוש, אופ, והמשקפיים מתהפכות. עכשיו, שמעת? גם אתה, גם אתה. אוקיי, בוא אגב, אני אעשה לכם את זה עוד הפעם. אוקיי, תסתכלו טוב, בלי לגעת במשקפיים. אחד, שתיים, וזה פשוט מאוד קורה. אוקיי, והם אומרים, וואו, איך זה קרה? אז למה הם מגיבים ככה? כן, אתם יכולים קצת. איך זה קרה? זה אתה תספר לי, אני גם עמום, אני לא מבין את זה. אוקיי. למה הם מגיבים בתור ההתפעלות? אנחנו יודעים שהמוח אוהב הפתעות, אוהב דבר לא צפוי, לא סתם שהוא אוהב, אלא אנחנו מחפשים את הדברים המאתגרים, האחרים, הלא צפויים, ההודעות הלא צפויות, יש חומר מסוים שמשתחרר במוח שקוראים לו דופמין. או, הנה, אז אם תשאל כל קוסם למה הוא במקצוע הזה, זה בשביל הרגע שבו אני גורם להם, שהמוח שלהם יפריש את הדופמין, כן. אבל אני מקווה שאני הפרשתי לך במוח דופמין. בואו נעשה הפסקה, נחזור לכאן עוד חצי שעה. יש שאלה, סליחה, סליחה. שאלה טוב, למי, אני אליי? רוצה להזמין לבמה את בורן, בת ה-12. בורן אנה בוי. אנחנו ניתן לה מיקרופון. בואי, בואי. אנחנו ניתן, הנה יש כאן. וצפרי לנו מי את ומאיפה שלום, את. שלום בורן, מה שלומך? את בורן אני מכיר, כי היא ראיינה אותי בתוכנית של חצי שעה, היא בת למוזיאון המדע, נכון? את מאבו גוש, נכון? וראיינת אותי על מה זה פרונטירס, ומאוד נהניתי מראיון. אבל נידן, שגם... תן לה את המיקרופון, אחרת היא לא תוכל לשאול. אני רוצה לומר, אני שמחה לפגוש אותך פעם שנייה, ואני רוצה לשאול אותך, האם בקרוב נבנה מכונות יותר חכמות מאיתנו, ממוח האדם? וואו. אוקיי, זאת שאלה טובה. האמת היא שאמנון נתן לך קצת תשובה בהתחלה. אנחנו מאוד מאוד רחוקים, מאוד רחוקים, מלבנות מכונות שמכילות את כל היכולות האנושיות. לא רק ראייה, אלא בו זמנית שאני רואה אותך, אני מניע את היד, ואני מרגיש רגשות, ואת מקשיבה לי ואני שומע לך. כל הדבר הזה שהמוח עושה, מה שאמנון קרא אינטליגנציה רחבה, כן? הרבה יכולות בו זמנית, אנחנו ממש לא שם. אז התשובה היא, לדעתי, זה ייקח הרבה מאוד שנים, אני חושב, אי אפשר לדעת במדע או לפעמים מפתיע, אבל הרבה מאוד שנים אנחנו רחוקים מאינטליגנציה רחבה אנושית, ואנחנו קרובים לאינטליגנציה צרה שעושה משהו אחד. אז אני מזהה אותך, אבל לא את הרגשות ואת התנועות וכך הלאה. תודה על השאלה. ורגע, רגע, תישארי איתנו, ועידן, שנייה לפני שאנחנו משחררים אותם להפסקה, בוא רגע, אתה גם כן, ותזכירי לי את שמך. בורן, יפה. תקשיבו. אתה מסביר להם איך עובד המוח. אני לא מסביר בדרך כלל איך עובדים הקסמים שלי. אבל היום, בא לך ללמוד איזה סוד? מאוד. מאוד. אגב, אתה יודע, דיברנו על זה שזה הדבר המדהים בין האומנות שלי לבין, נגיד, פרונטירס או המדע. כי אני לא מספר סודות. כי אם אני אספר את הסוד, זה יארס, ואתם לעומת זאת. אנחנו רוצים לספר לכם בדיוק מה שאנחנו עושים. בדיוק. אין לנו סודות. בדיוק, ובגלל זה הכתב ועת הזה הוא כזה גאוני, כי הוא מספר לכם בעצם מה עומד מאחורי הדברים המדהימים שאתם רואים. אז אני אולי היום מלמד אתכם משהו, ואנחנו נעשה את זה. אתה תוכל לצלם את הרצפה? בוודאי, אוקיי. אז לפני שאתם הולכים להפסקה, חבודה, שלושה צבעים. תגידי אותם בכל רם. אדום, כחול, צהוב. יפה. אני רוצה שתחשבי על צבע אחד בראש. יש? יופי. האם אני הכרחתי אותך לבחור את הצבע הזה? לא. האם עידן הכריח אותך לבחור את הצבע הזה? לא. בחירה חופשית, זה אומנם אחד משלוש, וזה לא כזה, אבל... אוקיי. אני רוצה שתספרי לנו
על איזה צבע את חושבת? כחול. כחול. אוקיי. את רוצה לשנות? לא. אני רוצה לראות לך משהו מדהים. כאן, בתוך המעטפה הזו, יש פתק. תוציא אותו. יופי. ואני רוצה... אגב, יש כאן עוד משהו? לא. אני רוצה שתפתחי את הפתק, ותקרי בכל רמה רשום כאן. ידעתי שתבחר צבע כחול. יפה. עכשיו! עידן, אתה רוצה לדעת איך עשיתי את זה? מאוד. את רוצה לדעת איך עשיתי את זה? אתם רוצים לדעת איך עשיתי את זה? אבל רגע, רגע. אתם יודעים לשמור סוד? גם אני. אז בשביל זה אני לא אגיד לכם. אבל... לא, לא, סתם, סתם, סתם. רגע, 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 רגע. אני כן אגלה לכם, אבל זה יקרה אחרי שאתם תצאו להפסקה. אתם תחזרו. יש לי עוד כמה קסמים מטורפים לראות לכם. יש כאן עוד כמה הרצאות שיעיפו לכם את המוח, ובסוף, אם תישארו מספיק גיבורים, אני מלמד אתכם איך לעשות את זה, כדי שתוכלו לעשות את זה היום בערב בארוחת שישי לכולם. אז חברים, צאו להפסקה, נכון? נכון. אנחנו חוזרים עוד מעט.